היום נלמד בסייעתא דשמיא כמה דינים מהלכות תפילה, כמה דברים על דיני מניין, על דיני קדיש. אומר מרן בשולחן ערוך בסימן נון א', הוא תזכה למצוות. אומר מרן בסימן נון א', דיני תפילה, מין ברוך שאמר עד השתבח, ובו 9 סעיפים. אומר מרן, סעיף א', אומרים ברוך שאמר קודם פסוקי דזמרה והשתבח לאחריהם. אנחנו צריכים לדעת ש ברכת ברוך שאמר זה לא סתם ברכה, זה ברכה ראשונה מתוך הברכות של פסוקי דזמרה, וברכת השתבח זה ברכה אחרונה, ופסוקי דזמרה זה האמצע שעליהם אנחנו מברכים. זאת אומרת שאי אפשר לפרק את החבילה הזאת, זה עסקת חבילה. ברוך שאמר, פסוקי דזמרה והשתבח. אי אפשר לפרק את זה. עד כאן בסדר? בסדר. עכשיו, אומר מרן, אם סיים ברוך שאמר קודם שסיים החזן, אחד סיים ברוך שאמר, והחזן עוד לא סיים. אחרי זה הוא שומע מהחזן, מלך מעולל בתשבחות, יכול לענות אחריו אמן. כן? עונה אחריו אמן. אומר מרן, אחרי השתבח, יכול לענות אמן אחר ברכת עצמו, כמו שאנחנו עושים. מה אנחנו מברכים? בסוף השתבח, ברוך אתה אל ההודעות, אדון הפרד ברוך, כאן שמרות לבוא כל המעשי הבוחר בשירי זמרה, מלך אל חי העולמים, אמן. איך עונה אמן? הרי כתוב שהעונה אמן אחר ברכותיו, הרי זה מגונה. אז איך פה? ברכה אסורה לחברתה. ואז מה? אפשר לענות, יכול לענות. איזה סמוכה למי? ברוך שם. נו, ואז למה אפשר לענות? זה ברכה סרור, אחד השם. ואז מה? יכול לענות אמן על הברכה של עצמו. אז תגיד לי. או, זה לא סתם ברכה סמוכה לחברתה. כי אם ברכה סמוכה לחברתה, למה ברכות השחר אנחנו לא מברכים אמן בסוף? קצרות? אבל יש גם ברכות ארוכות, כמו אלוקי נשמה. יש גם ברכות ארוכות שם. אבל שם כל אחד בפני עצמה. או, ולמה פה כל אחד לא בפני עצמה? כמו שאתה... תזכן המצוות, תברך פי עליון. אז מה התשובה? התשובה היא שזה סיום הברכות של פסוקי דזמרה. היה ברכה לפניה, ברכה לאחריה, ובאמצע פסוקי דזמרה, אז סיימתי את החלק של פסוקי דזמרה עם ברכותיה, אני עונה אמן. אותו דבר בברכות קריאת שמע של ערבית. כן? מה אני אומר בסוף? השומר את עמו ישראל לעד, אמן. למה? זה סוף הברכות של קריאת שמע. אותו דבר בברכת המזון. ברוך אתה השם בונה ירושלים. אמן. אבל למה שם בלחש מסכן? למה שם עושה בלחש? וגם, זה לא סוף הברכות. הרי יש הטוב והאמיתי אחר כך. אלא בגלל שיש לי הטוב והאמיתי, שזה דרבנן, שלא יבואו לזלזל בברכות דרבנן, לכן אומר את זה בלחש. עכשיו אומר מרן, זה הלכה חשובה ביותר. אומר מרן, סעיף ד', סימן נ' א', צריך להיזהר מלהפסיק בדיבור. מי שיתחיל ברוך שאמר, עד סוף שמונה עשרה. מתחילת ברוך שאמר, אסור לך כבר לדבר, למה? ככה ברוך שאמר, אתה באמצע הברכה. אסור לך לדבר. ברכה ראשונה זה ברוך שאמר, ברכה האחרונה זה השתבח. ואחרי זה מיד אתה נכנס ליוצר. זה הכל ברכות קריאת שמע, אתה באמצע ברכות. אז אסור לך לדבר.
היי, ואם אתה רוצה להגיד לחזן בכבוד, שיעלה ישתבח, אסור לך להגיד. תעשה לו רק בידיים. בידיים, הוא לא מבין, תעשה ברגליים גם. אבל אתה לא יכול לעשות, לדבר. למה אתה באמצע התפילה, באמצע הברכות. לא יכול לדבר שם. כל שכן לא להגיד לאחד שבא, או, בוקר טוב, מה שלומך? אהלן וסהלן, מה עכשיו? אתה באמצע התפילה. כן? לא יכול לדבר שם. אומר מרן, צריך להיזהר מלהפסיק בדיבור. מי שיתחיל ברוך שאמר, עד סוף שמונה עשרה. ואפילו לצורך מצווה, רוצה להזמין חזן. כן? רוצה לתת צדקה. אומר לזה שבא לזה, יש לך עודף מ-20, לצורך מצווה. צריך לתת צדקה. אפילו לצורך מצווה אין לדבר בין ברוך שאמר להשתבח. אחר כך אומר מרן, אני מדלג קצת, סעיף ח', אין אומרים הזמירות במרוצה כי אם בנחת. או, זה הלכה חשובה. לא יגיד במרוצה, תפילתם מהרה באהבה תקבל בעוד. מה? אז מה עשינו? מה זה הזמירות? כל הזמירות זה לזמר עריצים, לזמר את כל המקטרגים, כל המסטינים. אם אתה אומר במרוצה, זה לא עובד טוב. איך מבטלים כל המקטרגים והמסטינים? על ידי שהם רואים שאנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא, מאמינים בהשם, משבחים אותו, מפארים אותו. אלה מקבלים מכת מוות. כל המקטרגים והמסטינים, תעלמנה שפתי שקר, הדוברים על צדיק עתק, בגאווה ובוז, לא יכולים לדבר. למה? רואים איך אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא, מסתתמים טענותיהם. סעיף ת', זה אני לא יודע מי מקיים את הסעיף הזה. אומר מרן, מזמור לתודה, יש לאומרה בנגינה, במעוולים. איפה אצלכם אומרים את זה במעוולים? איזה מעוול עושים? אז ישיר. אז ישיר עושים מעוולים. למה לא עושים על זה מעוול? צריך לדבר עם החזנים. מרן מפורש, פוסק. אין מזמור לתודה, יש לאומרה בנגינה. למה? שכל השירות עתידות לבטל חוץ ממזמור לתודה. כמה צריך להגיד אותו? בכוונה, בנעימה, בשמחה. יש כאלה שאומרים שצריך להגיד את זה כמו ברוך שאמר, בעמידה. נו, אז העיקר אבא במרן כותב שצריך להגיד את זה בנעימה, במנגינה. יש ברש"י, בפרשת חיי שרה. מה אומר רש"י שם? והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. אומר רש"י, בת קוף כבת כף. אומרים חסידים, אומרים מה זה בת קוף כבת כף? אומר מזמור לתודה, איזה מזמור זה בתהילים, מי יודע? קוף. אז זה בת קוף. מזמור קוף, שזה מזמור לתודה, כבת כף. מהו מזמור כף? יענך השם ביום צרה. הוא אומר, איך אדם שיש לו צרה, איך הוא מכוון ביענך השם? איך אומר אותו? באיזה כוונה? באיזה התלהבות? באיזה? אומר את זה מכל הלב. הוא אומר, ככה צריך להגיד פרק קוף. את מזמור לתודה, וכזו כוונה, וכזו שמחה, וכזו התלהבות. אחר כך, אומר מרן, סימן נ"ב, דין מי ששאל לבוא לבית הכנסת עד השתבח. אומר מרן, אם בא לבית הכנסת ומצא ציבור בסוף פסוקי דזמרה, מה יעשה? יש אנשים, מגיעים מגיעים לבית הכנסת, לא, כיווסוס פרעה זה כבר סיים כבר את הקריירה,
אבל יש כאלה מגיעים בלעשות נקמה בגויים. לאסור מלכיהם בזיקים ונכבדיהם בחבלי ברזל. לעשות בהם משפט כתוב, הדר הוא לכל חסידיו, הללויה. מה יש אחרי זה? איזה? הלואל בקודשו. אז מתחיל המעוואלים, אז הוא מגיע. איך שמתחיל המעוואלים, הלואל בקודשו, אז הוא מופיע, אז הוא נוחת. אין, אין, ביצחם לא עושים? הלואל בקודשו, לא שרים? עושים, אתה יודע כמה מנגינות יש על ה... זה? יש מלא מנגינות. הללויה בקודשו, זה... הנה, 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 עושה לך. הנה, פלט ומטה, בבית דוגמאות, הרב. טוב, זה נעשה פעם, שבת שירה, נעשה שבת שירה, נעשה פעם. טוב. ובכן, אז ובכן, רבותיי, אז הוא הגיע בהללויה בקודשו. עכשיו יש כאלה, מה עושים? מגיעים בהללויה בקודשו, ישר משתלבים בתנועה. לא ברוך שאמר, לא שום דבר. היי, ישר נכנס, מה רגע? איך אתה יכול להשתלב בתנועה, להגיד אחר כך השתבח, ולא אמרת ברוך שאמר? תעשית חצי חבילה. אין דבר כזה. לא יכול אדם להגיד השתבח בלי שאמר ברוך שאמר. לא יכול להיות. כל שכן, מי שהגיע ממש והשתבח, שאפילו פסוקי דזמרה לא אמר. זה ברכה לבטלה. כן? ואני לא מדבר אם לא אמר גם ברכות השחר, ברכות התורה, בכלל הוא אסטרונאוט. כן? איך אתה עכשיו נחת מהחלל? מה, מאיפה באת? הרב, יותר מזה, מקימים אותו שליח ציבור גם, יותר מזה. או, שליח ציבור! אין לו בעיה, כן? ולא אמר ברוך שאמר! ישר לטבע. יש כאלה, כן? ישר לטבע של נוח? איפה? איזה טבע? או שהטבע של משה? כן, אולי אמר בבית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז עכשיו מלמד אותנו מרן, אם בא לבית הכנסת הוא מצא ציבור בסוף פסוקי דזמרה אומר דבר ראשון ברוך שאמר, זה מדובר שכבר ברכות השחר אמר בבית, ברכות השחר, ברכות התורה, הכל בסדר, כן? הניח תפילין, ציצית, הכל מסודר, כן? יצא מהבית עטוף בציצית ומוכתר בתפילין, הוא מסודר, רק מה? יחר מסכן, הגיע בסוף פסוקי דזמרה, אז מה יעשה? לא ישתלב בתנועה, אלא דבר ראשון, אומר ברוך שאמר, עד מלך מעולל בתשבחות, ואחר כך תהילה לדוד, אשרי יושבי ביתך, עד מעתה ועד עולם הללויה, ואחר כך הללו את השם מן השמיים, עד לבני ישראל קרובו הללויה, ואחר כך הללו אל בקודשו, עד כהן השמעת הללויה. אומר הרמה, ואם יש לו עוד שעות, יאמר גם הודו להשם קירו בשמו, עד והוא רחום, וידלג עד והוא רחום, שקודם אשרי, כי בינתיים אינם רק פסוקים מלוקטים, כן, זה יהיה חבוד, ואחר כך השתבח, ואחר כך יוצר בקירת שמה וברכותיה, והתפלל עם הציבור, העיקר יעמוד עמידה עם הציבור, שזה עיקר התפילה. כן. ואם אין שעות כל כך, כן? אז ידלג גם מזמור האלו את השם מן השמיים. אומר הרמה הגה, אם עוד אין שעות, לא יאמר, רק ברוך שאמר, תהילה לדוד והשתבח. ואם כבר התחילו הציבור יוצר, ואין שעות לומר פסוקי דזמרה, אפילו בדילוג, הוא הגיע בבוחר בעמו ישראל, באהבה. או, איפה עכשיו התחיל ברוך שאמר, לא יספיק את הרכבת. כן? אז מה יעשה באופן כזה? אומר, יקרא קריאת שמה וברכותיה עם הציבור, יתחיל מתחילת היוצר. ויגיע עם הציבור לעמידה. השמיים ברוך שאמר, והתפלל עמהם עמידה. ואחר כך יקרא כל פסוקי דזמרה, בלא ברכה, לא לפניהם ולא לאחריהם. למה? כי ברכות של פסוקי דזמרה אפשר להגיד רק לפני התפילה. למה?
כי זה הכנה לתפילה. אם כבר התפללת את העמידה, עבר זמנו, לברך אתה לא יכול. להגיד את הפסוקי זמרה אתה יכול, אבל לברך לא יכול. היה אומר על זה משל, מרן, רבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש וברכה, היה אומר משל, לאחד שלבש את החולצה ואת הציצית, ולבש את הגופייה מעל הכל. השתבח שמו, איך הוא נראה? כמו איזה... כן? ככה זה, אחד שאומר פסוקי זמרה, אחרי שסיים את התפילה. זה הפך את העולמות, הפך את הסדר. טוב. עכשיו, אומר מרן, סעיף נון גימל. דין הראוי לרד לפני התיבה ובו חבב סעיפים. אומר שליח ציבור השתבח מעומד. חינו אשכנזים, גם הציבור עומדים בהשתבח. לפי דעת מרן, לא צריך לעמוד בהשתבח, רק החזן. אין לומר השתבח, אלא אם כן אמר ברוך שאמר, הוא קצת פסוקי דזמרה, זה כבר מה שאמרנו כבר. מרן חוזר על זה. שאי אפשר להיכנס באמצע ולהשתלב בתנועה. אלא, קודם כל, תגיד ברוך שאמר, השתבח, ואז אתה יכול, פסוקי דזמרה והשתבח. אבל אי אפשר להגיד השתבח, אם לא התחלת מההתחלה, ברוך שאמר, בפסוקי דזמרה קצת. ולכן, כיוון שברוך שאמר, בפסוקי דזמרה והשתבח, זה חטיבה אחת הכל, אין לברך על עטיפה ציצית בין פסוקי דזמרה להשתבח. למה? אתה באמצע הברכה, אתה לא יכול. אלא, אם לא היה לו ציצית, איפה יברך? אלא בין השתבח ליוצא. כן? בין השתבח ליוצא. מה זה בין השתבח ליוצא? מותר לדבר בין השתבח ליוצא? לא מדבר, אבל הוא מברך. יש הבדל בין דיבור לבין לברך. כן. אז מה אתה אומר? אז מותר או לא? זאת אומרת, אם אין לו ברירה מותר, מה אתה אומר? אם אחד בא, שואל אותו מה השעה. לא, זה לא. אבל אין לו ברירה, הוא לא נעים לו ממנו. לא. מה אתה אומר? אז אני קורא לכם מה שכותב מרן לקמן בסימן ונדלת, סעיף ג' אומר מרן המספר בין השתבח ליוצר עבירה היא בידו וחוזר עליה מעורכי המלחמה. אתה שומע? איזה עבירה גדולה זה? שחוזר עליה מעורכי המלחמה. שמעת דבר כזה? זה ספר מוכרחות. מה, מה? לספר... אמרתי, מה השעה? כן? ויש מי שאומר שלצורכי ציבור או לפסוק צדקה למי שבא להתפרס מן הצדקה מותר להפסיק, כמובן לצורך מצווה או צורכי רבים. אבל סתם ככה לדבר? אסור. מה שלומך? איך היה? הנסיעה? איך הייתה הטיסה? אז להביא פה עם אדם בשבת, יש פיוטים, ולאט לאט פעמים, אני נגיע להשתבח, עד שהגיעו להשתבח, לקרוא תהילים, לקרוא רשי. איפה לקרוא? לפני השתבח? אחרי השתבח, לפני יוצר. בין השתבח ליוצר. כן. זה בדיעבד. כן, צורך מצווה, אם שלא יהיה ביטול תורה, אז יכול. אבל לך תחילה יותר טוב אם אתה יודע שהתפילה ארוכה ויהיה לך זמן, כמה? 5 דקות, 10 דקות? בהתחלה, לפני התפילה תלמד ואז תקרא ברצף, כן? יותר טוב ככה. טוב, עכשיו אומר מרן סעיף ד' שליח ציבור צריך שיהיה אגון. ואיזה הוא אגון? שיהיה ריקן מעבירות, שלא יצא עליו שם רע אפילו בילדותו, שיהיה ענב ומרוצה לעם ויש לו נעימה וקולו ערב ורגיל לקרות תורה נביאים וכתובים.
אחד אמר לי, איפה תמצא אחד כזה? אחד מאלף לא מצאתי, איפה תמצא אחד? שצדיק וחסיד כזה, הגון, איזו הגון, שיהיה ריקם מעבירות, ושלא יצא עליו שם רע, אפילו בילדותו, ושיהיה ענב ומרוצה לעם, יש לו נעימה בכל הערב. מנח. זה. ורגיל לקרות, בתורה נביאים וכתובים. אומר מהר"ן סעיפי, אם אין מוצאים מי שיהיה בו כל המידות האלו, יבחרו הטוב שבציבור בחוכמה ובמעשים טובים. אה? לא, איזה מי שמת לא מת? מה, אבא שלו עשה אותו יתום, לא עשה אותו חזן. אה, זהו. לא, לא חביבי. לא חביבי, הנה כותב מרן. רבותיי, בואו נראה מה כותב מרן. תראו מה כותב מרן בהמשך. אני קורא לכם, תשמע, מה? מה לא ככה? מי שמת לא מת, אומרים לו תיזהר שלא ימות גם הוא. דחילק, דיר בלק. תיזהר, אם אתה תעלה חזן ואתה לא ראוי, גם אתה תלך אחריו מהר מאוד. זה מה שאומרים לו, אומרים לו את האמת. מה זה? כל אחד תופס את הבמה, חושב שהוא בעל הבית? אז מה אם אבא שלו מת? אז מה אם יש לו אזכרה? בא פעם בשנה, לא בא, לא שבת, לא חול, לא תפילין, לא דת, לא דין, אבא שלו נפטר, רוצה לעלות חזן. מי מינה אותו חזן? מה פתאום שיעלה חזן? הגבאי פוחד ממנו. אז אני צועק על הגבאי, ואומר לו, תפסיק לעלות אותו חזן ואל תעלה אותו. ועוון הקולר של כולם תלוי בצוואר שלך, שזה שהעלה אותו ואמר לו בכבוד. כן, יש איזה בית כנסת, אני בא, כל פעם יש אזכרה, אומר הגבאי, מי יש לו אזכרה רוצה לעלות? מה קרה? מה קרה? מה זה? מה זה? שוק הכרמל פה? כולם עצלנים, אבל אתה רוצה לעלות, זה הבעיה. לא, עצל, לא. אז תראה מה כתוב, תראה מה כתוב פה. אומר מרן, אני קורא לכם שם, סימן ונגימן, סעיף כף. אם אחד רוצה לומר תפילה, כוונה להיות חזן, בשביל אביו, כן, אבא שלו נפטר, ואחד רוצה לומר בשביל אחר, אחד אבא שלו נפטר רוצה להיות חזן, ואחד השכן שלו נפטר רוצה להיות חזן בשבילו, כן? מי קודם? אבא. אה? אבא. זה שאבא שלו נפטר. אף אחד לא קודם, אומר מרן. אתם שומעים? לא אני אומר, מרן אומר, בואו תראו. אומר מרן, אם אחד רוצה לומר תפילה בשביל אביו, ואחד רוצה לומר בשביל אחר, מי שירצה הקהל שיאמר התפילה הוא שיאמר. אף אחד אין לו פריבילגיה, אף אחד אין לו קדימה. לא זה שאבא שלו נפטר, לא זה שסבתא שלו נפטרה, לא זה שדודה שלו, ולא זה שהשכן שלו. אף אחד לא קשור. מי שהציבור רוצה, ואת מי הציבור רוצה? את מי שיותר ראוי. הם צריכים... אז זה הציבור, צריך להחליף את הציבור. יש לו קול יפה, אז אומרים תקום. אז קול יפה זה רק פרמטר אחד מתוך 100 פרמטרים צריך לבדוק. כן? אז מה אתה בודק? רק לפי הקול? הקול זה לא חזות הקול. קול יפה לבשמים. כן? הקול יפה לבשמים, לא לתפילה רק. מרן כותב, הנה, תראה. תראה מה מרן כותב בסעיף יוד א'. שם, בנון ג' סעיף יוד א', שליח ציבור שמעריך בתפילתו כדי שישמעו קולו הערב, עושה מעוולים, כן? אם הוא מחמד ששמח בליבו עד שנותן הודעה להשם יתברך, בנעימה, תבוא עליו ברכה, מצוין, חזק וברוך. אבל, והוא שיתפלל בכובד ראש, ועומד באימה וביראה, אז חזק וברוך. אבל אם מכוון להשמיע קולו ושמח בקולו שכולם ישמעו יעשו לו פשש, איזה מועלים, אסחב, עוד ככה, מרעים לו, אני רוצה שיהיה לו שם רק, כן? הרי זה מגונה. אם כן, לא הכל תלוי בקול, כן? אלא מה תלוי? שיהיה בתורקן ושיהיה ענב ומרוצה לעם ורגיל לקרוא בתורה נביאים וכתובים, לא לקרוא עיתונים ושטויות ועניינים, כן? אלא שהוא תלמיד חכם, צדיק, ירא שמיים, בעל מידות טובות. נחזור לסעיף ה'.
אומר הרמה הגה, ואם היה כאן עם הארץ זקן וקולו נעים והעם חפצים בו, איזה מוואלים עושה, ויש אחד אחר לידו, זה מבוגר, מכובד, יש לו קול נעים, כן? אבל עם הארץ, תשאל אותו, הלכה אחת הוא לא יודע, שיעור אחד הוא לא הולך, שום דבר, עם הארץ, כן? לא עבריין, ירי שמיים, אבל עם הארץ, לא מדובר חילוני, דתי, מקיים כל המצוות, אבל הוא עם הארץ, הוא לא יודע הלכות, לא הולך לשיעור תורה, אנאלפביתי, כן? ויש לידו אחד, עכשיו עשה בר מצווה, צעיר, כן? נראה ילד, המבין מה שאומר, אבל הוא לא עם הארץ, הוא לומד בתלמוד תורה, הוא לומד תורה, הוא ירא שמיים, ואין קולו נעים, ילד, כלום, הקטן הוא הקודם. עוד הפעם, מדובר פה שאין מישהו אחר, יש עם הארץ, יש עם הארץ, ואחד קטן, בנות ג' שנה, אבל תלמיד חכם, מבין מה שהוא אומר, וירא שמיים, אז מה? כשזה וזה עומד כנגד זה, אז זה קודם. מדובר בשבת, יום חול. מדובר בכל השנה כולה. זה הלכות 24/7. 365 יום בשנה. מרן לא כותב, זה הלכות ליום כזה, ליום ראשון או ליום שני, או ליום שלישי, או ליום כן, יום למה לא. כל השנה. בחגים יש עוד תנאים, עוד תנאים מקבילים. שיהיה נשוי, ונמעלה בגיל 30 שנה, ויש לו ילדים, יש עוד דרישות. אבל פה זה דרישות מינימליות, מכל חזן. כמובן, כשלא מוצאים, אז אמרנו שיקחו את הכי טוב ממה שיש. זה נקרא ברירת מחדל, כן? אין, אין, לוקחים את מה שיותר את הכי טוב, כן? מי שעבר עבירה בשוגג, כגון שהרג את הנפש בשגגה, בשגגה, נסע באוטו ואחד התפרץ לכביש, לא חס ושלום, לא כיוון, נסע לפי כללי הזהירות, כללי הבטיחות, זהירות בדרכים, הכל, אבל מה עושה? אחד התפרץ לכביש, הוא לא אשם, וחזר בתשובה, מותר להיות שליח ציבור. אגב, להיות לישא כפיו לא יכול. אחד שהרג את הנפש אפילו בשגגה והוא כהן, לא יכול לישא כפיים. שנאמר, בפרסכם כפיכם מעלים עיניי מכם, ידיכם דמים מלאו. אז בנשיאת כפיים לא יכול לשא כפיים. אבל אם עשה במזיד, אתם שומעים? הרג את הנפש במזיד. איך במזיד? הוא היה מהעולם העליון, התחתון, לא יודע איזה עולמות, כן? והוא עשה איזה חיסול ממוקד, כן? במזיד, כן? אבל אם עשה במזיד, לא, אפילו חזר בתשובה, לא יכול להיות חזן. לא יכול להיות חזן. ומכל מקום, יצא עליו שם רע קודם התשובה. לא יכול להיות חזן. חכך, אומר מרן, אין ממנים אלא מי שנתמלא זקנו. מפני כבוד הציבור, אבל באקראי, זה קבוע, אבל באקראי שהביא שתי שערות יכול לרד לפני הטבע, ובלבד שלא יתמנה מפי הציבור או מפי שליח ציבור הממנה אותו להקל מעליו להתפעל בעדו לעתים ידועות, זאת אומרת שלא יעשו לו מינוי קבוע בתור ממלא מקום, אלא רק באקראי, זה מותר. אבל גם פה, אם אין מי שיודע להיות שליח ציבור, כי אם בין י"ג שנה ויום אחד, מוטב שיהיה הוא שליח ציבור ושיתבטלו מלשמור על קדושה וקדיש.
עכשיו, סעיף ח', מי שאינו בעל זקן, כל שניכר בו שהגיע לכלל שנים שראוי להתמלות זקנו, נתמלה זקנו קרינן בהילקח, בן 20 שנה, אף על פי שאין לו זקן, ממנים אותו. טוב. יש עוד הרבה הלכות. טוב, נגיד איזה דבר פרשת השבוע. עוד הלכה אחת. אומר מרן, סעיף כ"ד, סימן נ"ג. ציבור שצריכים לזכור רב ושליח ציבור, יש להם תקציב רק למשרה אחת פנויה, יש להם תקן רק למשרה אחת, או רב או חזן, ואין בידם כדי שכר שניהם. אם הוא רב מובהק וגדול בתורה ובקי בהוראה, הוא קודם, ואם לאו, שליח ציבור קודם. כן? אומר המשנה ברורה, למה הוא קודם? אף על גב דיחסר להם על ידי זה מצוות תפילה, שלא יהיה להם מי שיוציאה מדי חובתם, כי מדובר פה באנשים שהם אנאלפביטים, שהם לא יודעים להתפלל, והחזן מוציא אותם מדי חובה. זה שיהיה רב ומורה צדק, שיודעם תורת השם ומשפטיה, עדיף מן התפילה. כן? אבל, ואם לאו, אם הרב הזה הוא לא כל כך גדול, זאת אומרת, כיוונתי בלאו אחי, לא יוכל להורות לעם, איך שהתנהגו על פי התורה, אז שליח ציבור קודם, שעקו פנים יוציא אותם מדי חובת תפילה. כן? זה ההבדל. טוב, נגיד איזה פסוק, פרשת השבוע. פרשת השבוע אנחנו קוראים בוא אל פרעה, נקרא בעזרת השם שבת, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותיי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני השם. אומרים המפרשים, מה זה שכתב בוא אל פרעה? איפה נמצא פרעה? בארמון שלו. איפה היה משה? בצאתי את העיר. הדיבור לא היה מדבר איתו במצרים. למה? מלאה עבודה זרה, אסור לדבר שם דברי תורה. אם לא משה צריך לדבר עם פרעה, אסור להיכנס שם בכלל. כן? כמו כנסייה, אסור להיכנס שם. לא תקרב אל פתח ביתה. אז עכשיו, מה אומר לו בוא אל פרעה? צריך להגיד לו, תלך אל פרעה. מה זה בוא אל פרעה? מה, פרעה יושב פה לידו? מי אמר בוא איתי? אין נבון וחכם כמוך, השתבח שמו. הרב, למה רק שמה דיברו על זה? מה זה שמה? רק בבוא, גם בוואירה יש הרבה בוא אל פרעה. בוא אני אגיד לך למה. בוא עכשיו אני אגיד לך למה. תזכיר למצוא. פה משה לא רוצה ללכת. משה לא רוצה ללכת, למה? אומר לו משה לקדוש ברוך הוא, תראה מה יהיה, אני אלך אצלו, אתה רואה כבר היה שבע מכות והוא לא שומע, אטרש, לא שומע, הכביד את ליבו, ואם לא הכביד, אתה מכביד את ליבו, אז מה? לא חבל הזמן שלי? אני במקום זה ללמד תורה, לא חבל? אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, בוא אל פרעה, אני הולך איתך ביחד, ואם תאמר שזה לחינם, הרי ממילא הוא לא שומע. אומר לו, תדע לך, אתה יודע למה אתה צריך לבוא אליו? כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. אבל למה הכבדתי? ואני בכל זאת שולח אותך, אז אם כן, לא חבל, ברכה לבטלה.
אומר למען שיטי אותותיי אלה בקרבו, יש לי מטרה. ומה המטרה? למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני השם. זאת אומרת, יש תכלית למכות. לא רק לקיים וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי, לא רק בשביל זה, אלא למען תספר, מה זה? את אשר התעלת, וידעתם כי אני השם. היה אומר על זה מרן, רבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה אומר, פרעו, לכאורה יש לו טענה, טענה גדולה, טענה צודקת. אומר, למה מגיע לי העונש בכלל? אני קיימתי מצוות עשה דאורייתא, שנאמר בברית בין הבתרים, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, אז מה אתה רוצה? אתה רוצה לתת לי עונש עוד? ומלא, אתה לא רוצה לתת לי שכר, טוב, אל תיתן, אבל עוד עונש? אומר לו הקדוש ברוך הוא, מרן פסק בשולחן ערוך שמצוות צריכות כוונה. האם כיוונת לשם שמיים? בוא נבדוק. אומר פרעה, בטח, אני התכוונתי לשם שמיים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, רמאי, שקרן, לא התכוונת לשם שמיים. והראיה, מה הראיה? שכשאמר לו, כה אמר השם, שלח את עמי, מה הוא אומר? מי השם? לא שדעתי את השם, גם צריך השם. אתה לא יודע את השם. אז כן, למה שתעבדת בהם? כי אתה רשע, לא כי השם ציווה. הרי את השם אתה לא יודע, לא מכיר אותו. עכשיו, מה יגיד פרעה? יש מאן דאמר שאומר שמצוות לא צריכות כוונה. אז אני סובר כמו, קימלי, כמו מאן דאמר, שמצוות לא צריכות כוונה. אז עכשיו, תשחרר אותי. מה אתה נותן לי עונש? קיימתי מצווה? אפילו אם לא כיוונתי, יש מאן דאמר שאומר, מצוות לא צריכות כוונה. נכון? אומר לו הקדוש ברוך הוא, גם למאן דאמר מצוות לא צריכות כוונה, אתה מגיע לך עונש. לא רק לא שכר, מגיע לך עונש. אומר למה? כי גם למאן דאמר מצוות לא צריכות כוונה, אם עשה כוונה נגדית, לכולי עלמא לא יצא ידי חובה. עכשיו פה היה כוונה נגדית. מה הכוונה הנגדית? הוא אומר, מי השם? לא מכיר, לא רוצה, לא שומע, לא מאמין. אז נגמר, יש לו כוונה נגדית. כוונה נגדית, לכולי עלמא לא יצא ידי חובה. עכשיו, טוב, הוא לא עשה מצווה, הוא לא כיוון שם שמיים, אבל סוף סוף התקיים ציווי השם. יש לנו הלכה בהלכות צדקה, שאף על פי שקיים עליו מצוות צריכות כוונה, אם אדם נתן צדקה בפירוש שלא לשמה, מקבל שכר. הנותן סלע זה לצדקה על מנת שיחיה בני, הרי זה צדיק גמור. איך צדיק גמור? עושה שלא לשמה. למה? סוף סוף אני אין לו מה לאכול. צדקה תציל ממוות, עם כוונה, בלי כוונה, סוף סוף הוא אכל, סיצלת את החיים שלו. אז אפילו למען דאמר מצוות צריכות כוונה, בצדקה תיקונני, בצדקה מועיל אפילו בלי כוונה. למה? כי התקיים התכלית של המצווה. אומר פרעה, גם לי מגיע. למה? אבא בי שלא התכוונתי, אבל סוף סוף התקיים הציווי, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, אז למה לא מגיע לי שכר? ולא רק זה, עוד נותנים לי עונש. היה אומר, אז זה מרן, משל מתוק, מתוק מדבש. היה אומר, משל, למה הדבר דומה? לאישה אחת שנולד לבן, ולא היה לה חלב להניק אותו. אז מה עשתה? לך שכרה מנקת, שתניק אותו. ואחרי שבועיים, הילד הזה קיבל מחלה קשה מאוד, והגיע לשערי מוות. אנחנו תקף לבית הרפואה, ועשו לו בדיקות, ואמרו, יש לו מחלה קשה מאוד, צריך תרופה מרה וחריפה. טוב,
אמרו, אבל איך זה? אומר, הילד כל כך הוא מצב קשה וקטן וכזה, רק מהתרופה יכול למות. אוקיי, מה לעשות? הוא נותן לאימא שהיא תיקח את התרופה, ודרך החלב יעבור התרופה, ישפיע על התינוק. אבל האימא אין לה חלב, אז באו למנקת. אמרה, בסדר. טעמה קצת, אך, טעמה, פתאום, לא מוכנה. הילד ימות. אדוני, אני הביאו אותי להעניק אותו, לא לאכול תרופות מרות כלענה. זה לא בחשבון. אני מוכנה להפסיק להעניק אותו בכלל, ולא לקחת תרופות האלה. מה עשו? הלכו לשופט. מה הוא יוצא לשופט? הוא לוקח וכך, הילד הולך למות, והמנקת לא רוצה לאכול לקחת התרופות. אמר השופט, תביאו את הפרופסור, מנהל המחלקה, חלקת ילודים. הביא את המנהל, אומר לו, אדוני, תגיד לי, מאיפה הילד הזה קיבל את המחלה הזאת? אומר, זה אי אפשר לקבל המחלה הזאת, אלא דרך החלב שהוא יונק. אם כן, את צריכה לשלם את המחיר. את הבאת לו את המחלה, את תרפאי אותו. אומר הקדוש ברוך הוא לפרעה, אתה הבאת לעם ישראל המחלה הקשה. איזה מחלה? שהגיעו לממתת שערי טומאה, כפרו בעיקר, עד כדי כך שאומר, הללו עובדי עבודה זרה, הללו עובדי עבודה זרה. אז אם כן, אתה הבאת אותם למחלה הזאת. אבותיהם, אברהם, יצחק ויעקב, והשבטים הקדושים כולם היו צדיקים קדושי העליון. מה אתה עשית מהם? ממתת שערי טומאה. עוד רגע אחד, ועבדנו. אילו להוציא השם את אבותינו ממצרים, עדיין אנחנו, ובנינו, ובני בנינו, שעובדים היינו לפרעה במצרים. אז אם כן, אתה הבאת את המחלה, אתה צריך להביא את... מה התרופה? למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותיי ששמתי בם, וידעתם כי אני השם. איפה יש לנו עוד וידעתם כי אני השם? איפה יש לנו? מי יודע? מיליון דולר. מי שידע להגיד איפה אנחנו אומרים כל יום. וידעתם כי אני השם. בנוסח אחר קצת, אבל אותו רעיון. כל יום. נו, מה אתה? אני השם רופאיך. לא, איפה אנחנו אומרים הלשון, לישון וידעתם, ידיעה, וידעתם כי אני השם כל יום וידעת היום. לא, משהו יותר חזק, וידעת היום זה גם נכון, אבל לא לזה התכוון המשורר. מה? היום שבח הוא אמר, וידעת היום. זכה כבר. אתה גם, שתיכם זכיתם. אבל, אומרות שמיים. לא, איפה כתוב הלשון וידעתם? וידעתם כי אני השם כל יום בתפילה. בתפילה, או כל פעם אומרים את זה כל יום. רמז, מה? רמז קשור לתורה. אמרתי לכם הכל כבר. זה אולי אינטרפט של... קשור לתורה, בס. נו, כבר אמרתי לכם הכל, נו, איפה הגאונים פה? הראש לא עובד, שעה כזאת הראש לא עובד. סוף שבוע וזה, כבר לא עובד הראש. שקוראים אחרי התפילה הרב את השלושה. לא אחרי התפילה, לפני התפילה. נו, יאללה, נתת לכם עוד רמז, יאללה. נו, עוד רמז. אדון עולם, אני כבר אגיד את הכל כבר אגיד. פרשת קדש לי כל בחור, לא? לא בקדש יקור בחור. טוב, אז אני אגיד לכם, אני אזכה במיליון. בסדר? אתם אחר כך תעשו בתשלומים. כן. הכוונות של התפילין? ובכן, לא, בלי כוונות. זה כתוב מפורש, בלי כוונות. כי אני השם, אנחנו באמת. כי אני השם, אנחנו באמת. לא זה. מה אמרת אתה? יפה, זכה. מי שברך זה זכה במיליון. מי שיש לו מיליון מיותר, שייתן לו.
טוב, ובכן תשמעו, וערב נא השם אלוקנו את דברי תורתך בפינו, בפיות עמך, ונהיה אנחנו, וצאצאינו, כולנו יודע שמך, וידעתם כי אני השם. אמרתי לא בדיוק אותה לשון, אמרתי, אבל אותו רעיון, וידעתם כי אני השם. ונהיה אנחנו כולנו, חיפשת במחשב ולא יצא, בסדר, לא נורא, לא, אז זה גם אתה זכית, בסדר, יאללה. אז זה החוכמה, חידה צריך להטעות, אם לא יתאה איזה חידה זה. אמרתי, נוסח דומה. אז מה אנחנו אומרים שנהיה כולנו יודע שמך? מה זה, מה זה יודע שמך? מה זה קשור לברכות התורה בכלל? אתה מברך על התורה, תתחיל יודע שמך, מה זה קשור? אחרי זה אומר, ולומדי תורתך לשמע, זה בסדר. אבל מה קשור יודע שמך לברכת התורה? התשובה היא, אם אתה לא יודע את השם, ואתה נמצא באוניברס שחיטה, ואתה לומד קבלה, זה שחיטה גמורה, לא שווה שום דבר התורה הזאת. קלופדי, הולך הכל הקליפות. למה? כי אתה לא יודע את השם. התורה היא שווה רק אחרי שנהיה כולנו יודעי שמך. ואז לומדי תורה תחל לשמה. אז שווה ללמוד תורה. אבל אם אחד הוא מעשן סיגרה ולומד ביום שבת תלמוד, כן, וחושב זה איזה מקצוע באוניברס שחיטה, אז זה לא שווה כלום. מה אתה לא עושה כלום? לא עשית כלום. לא רק לא. זכה שם חיים, לא זכה שם המוות נהיה לו. לא רק שלא מועיל לו, גורע. למה? זה לא תורה של הקדוש ברוך הוא. זה תורה שלו, זה מדע, זה שום דבר. לכן, גם פה, מה היה התכלית של יציאת מצרים? בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על הר הזה. אבל אם אין וידעתם כי אני השם, מה שווה קבלת התורה? לכן קודם כל, למען תספר באוזני בנך, תחדיר בעצמך, בילדים שלך, בבנים שלך, בבנות שלך, בעצמך, בעצמות שלך, תחדיר, למען תספר באוזני בנך, את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי ששמתי בהם, וידעתם כי אני השם. תדעו בידיעה ברורה ומוחשית, שהשם הוא האלוהים, ואין עוד מלבדו. עכשיו אתה יכול ללמוד תורה. לכן אנחנו מכניסים את זה בתפילה. וערב נא השם אלוקנו לדברי תורתך. ונהיה אנחנו וצאצאינו. כולנו יודעי שמך. זה א' ב'. יודעי שמך, מאמינים בך. בייחוד השם, באהבת השם. בדבקות בהשם. עכשיו אתה יכול ללמוד תורה. ולומדי תורתך לשמע. היה אחד. בא אצל הרב שטיימן. עליו ושלום. שהיה צדיק וחסיד. סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. בא אצלו ואמר לו, אני רוצה לשאול שאלה. ואמר לי זה שעל ביתו, אמר לו, תעשי טובה, אל תעצור אותי, אני אתן לי לדבר מה שאני רוצה. ובסדר. נכנס לרב שטיימן. הוא אומר לו, כבוד הרב, תגיד לי, התורה היא מתוקה או לא? אומר לו, כתוב בפירוש בפסוק, נחמדים מזהב ומפז רב, מתוקים מדבש ונובי צופים. מה אתה רוצה? זה הכי מתוק שיש. אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה אוהב סטייק? אני אומר, מה אתה אומר? מסטייק, חשב סטיקר. אומר, מה זה? לא יודע מה זה סטייק, מה זה סטיקר, לא יודע כלום, לא יודע מה זה. אומר לו, טוב, אתה לא יודע זה, נגיד משהו, אתה אוהב שניצל? מה זה? וינאי. הוא לא יודע מה זה. טוב, תעזור בשעצה ש... אתה אוהב סופלי שוקולד? עושה לו, מה זה? זה הקפות, אתה עושה ביד סופלי שוקולד, מה זה? בקיצור, אומר, אני לא יודע כלום, לא יודע מה זה. אמר לו, כבוד הרב, לא יעלה אותך מה זה ואיך עושים את העל האש ואנטריקוט ומשתי הצדים ושניצל וסופלי שוקולד וכל מעדני העולם. אבל תראה, כל הדברים שאתה אומר שאתה לא יודע מה זה, אני אוהב. והתורה אני לא אוהב. מה, אפשר להחייך אותי?
לא אוהב את התורה, מה? ולא רק זה, עוד הקשה. אם התורה באמת מתוקה, מה אנחנו מתפעלים כל יום? וערב נא השם אלוקינו את דברי תורתך. שמעתי פעם אחד, הולך למכולת, קונה שוקולטה, אומר בונו של עולם, יהי רצון שזה יהיה מתוק, שזה יהיה טעים. זה טעים, מה צריך להעיר? צריך להתפלל שיהיה טעים, זה טעים. כן? מה יש להתפלל על זה? אם התורה מתוקה, מה אתה צריך להתפלל שיהיה מתוק? זה מתוק. תרצה, לא תרצה, זה מתוק. נכון או לא? ולא רק זה הוא אומר, אני, זה בכלל לא מתוק לי. אומר לו הרב, תשמע, אם אחד עכשיו ייכנס פה עם חבילה של שוקולד אברירי ממולא קרם נוגת, כן, עם פצפוצי אורז ושברי אגוזים, אתה לא יודע מה, כן? רגע, רגע אחד, והוא יטעם את זה ויגיד, תגיד, מימר וחמוץ ושורף לו הפה. מה אנחנו נגיד? או שזה לא שוקולד אברירי במילוי נוגעת עם פצפוצי אורז ושברי אגוזים, או שזה כן, אבל הוא חולה. הוא חולה, חולה אנוש, יש לו פצעים בפה, אין לו תיאבון, בשביל זה זה לא מתוק, בשביל זה הוא חמוץ לו. אבל אדם בריא ושוקולד נוגעת, כפתור ופרח, טעמו כצפיחית בדבש, נכון או לא? כן, אלה ששם מבינים בשוקולדים. מה יש דוגמאות? אמרתי את הכל כבר, כל התפריטים, מה? איי, אומר לו הרב, שהעיד על עצמו שחמישים, שישים, שבעים, לא יודע כמה שנים, לא ברך מזונות, אלא על הדייסה שהוא אוכל. זאת אומרת, לא אכל ופלה, לא רוגלח, לא יודע כל מה שיש, עוגות, עוגיות, שום דבר. פשש, תראו מה זה. אומר לו, תדע לך, אנחנו מתפעלים להשם וערב נא, שלא נהיה חולים, שבאמת נרגיש את מתיקות התורה. אדם שהוא בריא בנפשו, ולא תימד נפשו בעבירות, אין יותר מתוק מהתורה. אין יותר טעים מהתורה. אין יותר מושך מהתורה. לכן אנחנו מתפעלים וערב נא. ראיתם פעם אחד, להבדיל אלף אלפי הבדלות, נמצא בתקופת איך קוראים לזה, אני לא זוכר, המונדיאל מול המרקע, יכול להירדם? תגידו לי. אז למה בשיעור תורה אחד יכול להירדים? תגידו לי, איי, איי, איי. איי, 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 איי. היה אחד פעם, באמצע הזה, מה שאמרתי לכם, המונדיאל, באמצע הזה היה מיום האמריקה, מרוב שהתלהב, קו, יאללה, תן בעיתם, קו, נתן בעיתם לילד שלו מסכן, לא שם לב, מרוב שהיה ממש כולו, קל עצמותיי, תומן המשחק, כולו במשחק. איי, הלוואי, אנחנו בשיעור תורה ככה נהיה כל כך בתוך העניין. כל כך בתוך העניין. אה? אפשר להירדם פה. אי אפשר להירדם, מה אתה אומר? פעם אחת הייתי באיזה שיעור, באיזה מקום, והתחילו אנשים להירדם. אז הגבאי אומר לי, תשמע, כבוד הרב, תראה, אנשים כבר נרדמים, יאללה, תסיים. אמרתי, לא, עכשיו אני כבר לא מסיים. אומר לו, למה? הוא אומר, אם אני אסיים, הם יתעוררו, לא יגזל שינה, אז נמשיך את השיעור. שלא יגזל שינה. טוב, על כל פנים, רבותיי, מה אנחנו לומדים מפה? לומדים מפה שאי אפשר ללמוד תורה לפני וידעתם כי אני השם. זה התכלית של יציאת מצרים, לקבל את התורה. אי אפשר, בלי וידעתם כי אני השם, אי אפשר לקבל את התורה. עכשיו תראו מה התורה עושה לבן אדם. אתם רוצים לשמוע סיפור מה התורה עושה לבן אדם. היום היה אזכרה
של הגאון הצדיק רבי מנצור בן שמעון, שהיה מלאך השם. אני זכיתי להכיר אותו, הייתי נתפה איתו באותו בית כנסת בירושלים. הוא היה מגיע לתפילה, אני מדבר איתכם בסוף ימיו, כן? זה היה קמבנץ וזה, אבל בסוף ימיו שהיה חלש וחולה וזקן, היה מגיע לתפילה בבית כנסת עם שינוב בבית וגן, זה שטיבלך. היה מגיע בסביבות 6:30, 7 ככה, והיה יוצא ב-10:30. היו בינתיים בחדר שלו, איפה שהיה מתפלל, בבית כנסת המרכזי שם, אבל היה כל הזמן מניינים, כל 3/4 שעה מניין חדש. הוא היה מתחיל ב-6:30, 7, היו עוברים אצלו 3-4 מניינים, והוא בקושי, בתפילה אחת, למה? היה מתפלל לאט, לאט, כמונה מעות. איך אדם סופר מעות? 1, 2, סופר עוד הפעם, בפעם שלישית, שחס ושלום, לא יתעה, לא יהיה איזה שני שטרות כחולים, מדובקים, כן, לא יפסיד. כן, ככה אדם צריך להתפלל. אז הכל פנים הוא, הגאון הצדיק הזה, רבי מנצור בן שמעון, שהוא חמיב של מרן ראש הישיבה רבי שלום כהן, עליו השלום. הוא זכה להביא לעולם 5 ספרי תורה. כל הילדים שלו גאונים וצדיקים. היו לו 4 בנים ובת. בת אחת נשואה לחכם שלום כהן. ו4 בנים, רבי שלמה, רבי ניסים, כל אחד דיין בדין הגדול, אחד אב בדין בתל אביב, אחד רבי מסעוד ראש ישיבה, ואחד רבי חזקיה, היה מקובל ונפטר על פניו, בחייו נפטר. שהיה בדרך למסור שיעור בקבלה, בדרך תאונת דרכים, נפטר. כמו שאמר רבי יוסי, יהיה חלקי ממתים בדרך מצווה. על כל פנים, מה זכה הוא? הוא כשהיה בחור צעיר למד בישיבת פורת יוסף אצל רבי עזרעתיה. יום אחד נכנס רבי עזרעתיה לישיבה, דפק על השולחן, אומר, רבותיי, מי רוצה שידוך לשם שמיים? מה זה שידוך לשם שמיים? הוא אומר, יש איזו בחורה טובה, משפחה טובה, אבל צולעת, כל המעלות אבל צולעת, מי מוכן להתחתן איתה? כל אחד, ואיפן כה וכה, כל אחד תחיים בגמרא, מי רוצה להתחתן עם צולעת? מי צריך להכניס את הראש שלו למיטה חולה? מי רוצה צולעת? הוא קם ואמר, אני מוכן. התחתן איתה צולעת, אני הכרתי אותה, את אשתו הרבנית עליה השלום. הייתה צולעת כבדה מאוד, הייתה לובשת נעל אחת ככה, כזו גבוהה, למה שיהיה שיווי משקל. והייתה הולכת ממש עם מקל, זאת אומרת, עוד לפני החתונה, את הצולעת, צולעת. היו גרים אולי 200 מטר מהבית כנסת. היה לוקח לה יותר מחצי שעה ללכת, לנסוע ללכת, כן, מרחק קצר. כן? את הצולעת ממש. והוא אמר, אני מתחתן לשם שמיים. זה התורה עושה. אתם שומעים מה עושה התורה? שבן אדם מוכן להתחתן לשם שמיים. קחו מכחכם לשם שמיים. זה מלאך השם. מלאך השם זכה להביא 5 ספרי תורה לעולם. 5 גאונים, תלמידי חכמים. לכן רבותיי, קודם כל צריך וידעתם כי אני השם. היו רואים אותו, את זה חכם מנצור בן שמעון, היו רואים אותו ברחוב. פעם אמר לי, זה חכם אשכנזי. הוא אומר, אני רק רואה אותו, אני חושב זה אחד מתקופת התנ״ך פה בא. אלו זקנו ככה. הדור, זקנו יורד על פי מידותיו, היה הולך ככה, איזה קדושה הייתה על הפנים שלו. שיתברך יזכה אותנו, ונזכה בקרוב לקבלת התורה, שמחה ובטוב לבב, נזכה לביאת משיח צדקנו, וכן יהי רצון ונאמר אמן.